זה מתחיל כמו שצריך, הדפים בדרך. לא מדליק. זה מתחיל או לא? קודם כל חומשים, אני לא רואה חומשים. תחלקו. קפדל, אין בעיה, ככה תשתמש, תחזיר למקום. כן, כן. או שתשתמש, או שתחזיר למקום. טוב, מורי ורבותיי, שלום עליכם, אנחנו נמצאים בשבת נוח. נוח. יש כבר כמה וכמה דברים. שכדאי לשים לב עליהם. למי יש לב? זה משגע. כן, אני רוצה לעסוק, העיסוק המרכזי שלנו יהיה בעניין העורב והיונה, שראוי לתת עליו את הדעת, אבל לפני כן אני רוצה קצת להתבונן פרשת נוח מתחילה בסוף פרשת בראשית. היא לא מתחילה בתחילת פרשת נוח. היא מתחילה בסוף פרשת בראשית. כשנוח נולד אז כתוב הילד בן. כל התולדות הקודמים, אז כתוב ויחי פלוני, ויולד את פלוני, את השם של הבן אדם, ויחי ירד כך וכך שנים, 260 שנה. ומת שנה, ויולד את חנוך, ואז ויחי ירד אחרי הולידו את חנוך, כך וכך שנים, ויולד בנים ובנות. זה השבלונה שחוזרת על עצמה. ויחי פלוני כך וכך שנים, ויולד את אלמוני. ויחי פלוני אחרי הולדת אלמוני, כך וכך שנים, ויולד בנים ובנות. כאשר אנחנו מגיעים ללמך, אז שם כתוב, ויחי למך. שתיים ושמונים שנה, ומעט שנה, ויולד בן. הוא לא קרא לו בשם, עדיין לא, התורה לא קוראת לו בשם. ויקרא את שמו נוח למור, זה ינחמנו ממעשינו, ויצבון ידינו מן האדמה אשר ירש. עכשיו, ראוי קצת להתבונן בתולדות לפני שאנחנו מגיעים לנוח. אני חושב שראוי להתבונן קצת בתולדות של בעצם בהיסטוריה האנושית שהייתה עד ימי נוח. ופה יש נקודה מאוד מעניינת שראוי לתת עליה, לשים לב לשמות של האנשים. השמות של האנשים חוזרים על עצמם. אם תשימו לב, השמות חוזרים על עצמם, אם נתבונן בשלושה או בשני, כי הבל בעצם נהרג לפני שהוא הספיק להביא תולדות. אז יש לנו את קין ואת שט. אלו שני האנשים שבעצם הם אבות העולם מבחינת כל התולדות הם המשך שלהם. ואם נתבונן בשמות של תולדות קין ובשמות של תולדות שט, אנחנו נראה זה דבר מאוד מעניין, כמעט זהות בין השמות של האנשים. אבל לשם כך, אני צריך את העזרה שלכם. מישהו מהיר בדפדוף ובהסתכלות מהירה, אז הוא יכול לעזור לנו מאוד עם השמות. יש לנו את שושלת קין, אדם וחווה, זה ה... אנחנו לא דיברנו על פרשת בראשית בכלל, כי זה לפני, זה נותן הזמן. אז מן הראוי גם זה קצת, אנחנו מקבלים גם משהו מפרשת בראשית. אדם וחווה, מהם נולדו שלושה ילדים שאנחנו מכירים, כי כתוב, ויולד בנים ובנות גם על... אדם. מה שהתורה חושפת בפנינו, זה השלושה ילדים הללו. קין, הבל, ואחרי שמת הבל, אדם בא על חווה שוב, וכן, ואז הוא נולד שט. כי שט לי אלוהים, זרע אחר, תחת הבל, כי הרגו קין. עכשיו בוא נתבונן
בשושלת הקיינית ובשושלת של שף. ונראה דבר מאוד מעניין. בואו נראו. מי הבן של קיין? אבל אני צריך את העזרה שלכם, ואני רוצה בבקשה שתהיו ערניים, תהיו איתי, לא נשבת רגל על רגל, אנחנו גם עובדים פה. אנחנו לא רק באנו לנו, לא באנו פה לשמוע פה, זה גם לנו. מי הבן של קיין הראשון? נו? חנוך. הלאה, את מי ילד חנוך? ירד. ירד. מחויעל. אחרי ירד? מחויעל. מחויעל, שגם נקרא מחייעל, נכון? כן. מחויעל או מחייעל. אוקיי, אחרי מחייעל מי? מתושאל. איך? מתושאל. איך? מתושאל. מתושאל. לא להגיד בלי... מתושאל. ו? למך. למך. אצל למך הייתה... למך היו לו שתי נשים, עדה וצילה. ומכל אחת מהנשים היו לו שני ילדים. מהאחת היו שני בנים, ומהאחת היו בן ובת. מסכימים? יש לנו את עדה וצילה. מצילה, מי נולד? יובל ויובל, לא? תובל שני, אבל תסתכלו, תסתכלו בפנים. תובל קיין, תובל קיין. ממי תובל קיין? מצילה. אדם, אדם. ונעמה. תובל קיין ונעמה. תובל קיין. ונעמה. ומעדה? יובל ויובל. יובל ויובל. אלה ילדים מאוד מיוחדים, האנשים האלה, מפני שמסופר עליהם גם שהם פיתחו משהו בעולם. הם פיתחו את האנושות במוזיקה, בראיית צאן, דהיינו בטיפול בבעלי חיים, נקרא לזה ראיית צאן, שזה בעצם מקור הפרנסה, אחד משני מקורות הפרנסה הגדולים ביותר שהיו בתקופה הקדומה, שזה או ראיית צאן, או עובד אדמה, שאנחנו חוזרים בעצם למי? קין והבל. ראיית צאן זה הבל, ועובד אדמה זה קין. נדבר על זה אולי בהמשך. צילה הולידה בנים? כן. למה? כתוב פה שהיא הייתה בצילו. השקעה את הכוס של איכרים, נכון? יפה. ללמדך שהגזירה האלוקית תגבר גם על המחשבות של מחשבות בני אדם. לא אצליח, לא אתה בידך, קודם כפה שם. אף על פי שהשקע את הקוס של עיקרים, בכל זאת ילדה, כי הקדוש ברוך הוא קבע שהיא גדולית. מוזיקה, ראיית צאן, מה עוד? חרש נחושת. חורש, טכנולוגיה. טכנולוגיה אמנם פרימיטיבית, אבל טכנולוגיה. טכנולוגיה, חורש, לוטש. זאת אומרת, האנשים האלה בעצם, כל המקצועות שיש היום, אם ניקח את המוזיקה, נקרא לזה בלשון המודרני, אומנות, ואני מצרף למוזיקה את הציור ואת החיתוב ואת הפיסול ואת הספרות, ראי הצון, אני מדבר על חקלאות, מצוין, כל מה שקשור לחקלאות, וטכנולוגיה, זה כל מה שנשאר, מחשבים, טכנולוגיה, הייטק. בעצם האנשים האלה, תובל קיין, יובל ויובל, תכף אנחנו נראה שגם נעמה יש לה תפקיד עצום באנושות, אתם יודעים למה? כן. כי מי הייתה נעמה? יש לו של נוח. זאת אומרת, היא המשיכה את כל המציאות. אז פה מדובר פה על האנשים, התורה מעריכה בכוונה בלמך ושמן קולי, ואיש הרקתי לפיצי ואיזה מורדים, וכו וכו וכו. העניין הוא שהם בעצם המפתחים של האנושות. טכנולוגיה זה טכנולוגיה, בסדר? אז יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו-10 זה יחד עם קיין, 10 דורות. כביכול, 10 דורות. אלה השמות. שימו לב לשמות של בני שת. אתם יכולים לעזור לי עם בני שת? איך קוראים לבן של שת? אנוש. בנו של אנוש? קיינן. אני רוצה שתנסו לשמוע צלילים דומים בין שושלת קיין לבין שושלת שת. קיין וקיינן. אחרי קיינן? מעללאל. איך? מעללאל. אחרי מעללאל? יעל. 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 חנוך.
אחרי ירד? חנוך. חנוך שתיים, זה לא אותו חנוך. מתושלח. ו? נוח. לא. חנוך. לא. למך. למך שתיים. ולמך ילדת? נוח. בואו נתבונן, דבר מאוד מאוד מעניין. קיינן זה כמו קיין. חנוך זה חנוך. לאנשים שונים, הם נולדו מאבות שונים, כן? ירד זה ירד, אותו דבר. מחויעל, מחייעל, מעללל, זה אותו דבר. למך זה למך, מתושאל ומתושלח זה אותו דבר. מה הרעיון? למה שט והדורות של אחרי שט חוזרים כמעט בהעתקה על השמות של קין? יש כאן רעיון מאוד מאוד חשוב, אבל דבר אחד אני רוצה לשאול אתכם. נוח ונעמה זה כבר זוג. זאת אומרת, פה מתחבר שושלת קין. כל שושלת קין נעלמה במבול. נכון? מי נשאר משושלת שט? נוח. נוח, הוא ממשיך העולם. אבל נוח לוקח את הנעמה משושלת קין, שהיא היחידה, האדם היחיד בעולם שנשאר מקין, כי אבן כבר... אבן נעלם, לא הביא תולדות. קין הביא תולדות. אמנם לפי חז"ל, למך הזה של קין, הוא הרג את תובל קין, והוא גם הרג את קין. קין, חב שהוא... בסדר? אז מי שנשאר משושלת קין זו נעמה, שהתחתנה עם נוח לפי חז"ל, ובעצם נוח, שהוא ממשיך את השושלת של שט, הוא ממשיך את העולם. זאת אומרת שהיום כל בני העולם, הם בעצם בני נוח, הם בעצם שושלת שט עם נגיעה מקין. בסדר? כן. יש פה העתקה גמורה של כל השמות, כמעט מילה במילה של קין. אני לא יודע אם שמתם לב לזה פעם, אבל זו הזדמנות ככה להסתכל על הנקודה הזאת. אבל דבר אחד יש בשט שאין אותו בקין. אנוש. חסרה אנושיות בשושלת קין. יש במקום. זה אנשים שהם מוכשרים. הם פיתחו את כל המציאות. את המוזיקה, את הטכנולוגיה, את החקלאות. אנשים מוכשרים מדהימים. גם הנאצים היו מדהימים. אבל הם היו רוצחים. קין היה רוצח. למך היה רוצח. כי איש הרגתי לפיצי ולדי חבורתי. הקדוש ברוך הוא אומר, קין לא ממשיך את הרעיון. מי שממשיך זה שט. שט לאלוקים בן אחר תחת הבל, כי הרוב קין תחת הבל, אז הוא בעצם צריך לקבל את התכונה של הבל, שהבל הוא יותר אנושי, וזה בא לידי ביטוי באנוש. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מחפש פה את, את אלה שיודעים לנגן יפה, מנגינות של של וגנר, תודה. אני לא מחפש פה את האנשים שיודעים לעשות את החרבות ויודעים לעשות אקזיטים בטכנולוגיה וחקלאות. זה מצוין, זה מפתח את העולם. אבל אם אתה משתמש בזה לרצוח בני אדם, אז אתה תיעלם. אז את הנעמה לקחנו, כי אולי ממנה לקחנו את הנועם שיש בקין, היחיד שיש בו קצת נועם, נעימות, זו נעמה, אני מצרף אותה לנוח, נוחות, אנושיות. הקדוש ברוך הוא אומר, את זה אני רוצה שהעולם. אז יש קצת, כן, אני לוקח מקין את, את פיתוח העולם, אבל פיתוח העולם לעולם לא יבוא על חשבון האנושיות, ועל החשבון של הנועם הליכות ועל הנוח. שיהיה נוח לבריאות. ככה אנחנו שמים בספר בראשית, שהקדוש ברוך הוא אומר, חטא האדם שבראתם על פני האדמה, הוא אומר, בני האדם התבלבלו. חושבים שהם חיות. חיות מתוכנות, חיות קצת יותר משודרגות, משוכללות, אבי כל יושב בו אינו מקנה, אבי חורש, לוטש חרושת וברזל,
כלי זמר, זה נפלא. אבל אם אתה רוצח, אם אתה לוקח חיים של מישהו אחר, אם אתה דורס את המציאות, אז בזה הקדוש ברוך הוא אומר, זהו. זה בא לידי ביטוי גם בסוף פרשת בראשית. מה, איפה הקדוש ברוך הוא כבר אומר, די. אני כבר לא ידון רוחי באדם. ויהי כי החל האדם לרוב על פני האדמה, ובנות יולדו להם. ויראו בני האלוהים את בנות האדם, כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. אני לא אפנה פה אל הפירוש המיסטי, שחלק מרבותינו לקחו אותו, שבני האלוהים זה סוג של שני מלאכים, או מלאכים שירדו לעולם, והתעברו מהם בנות האדם. ניקח את הפירוש הפשטני, הפשוט, כמו שאונקלוס אומר, כמו שהרמב״ם אומר, כמו שעוד מפרשים אומרים, הרמב״ן, אבן עזרא, בני האלוהים זה בני השופטים, זה בני רברבייה, זה האנשים האלה שהם חשבו שהם בעלים על העולם, והם ראו את בנות האדם, את הנשים של האנשים הפשוטים, שהם הרגישו שהם כלום. אנחנו בני האלוהים, אנחנו מפתחים את העולם, אנחנו יכולים לקחת אחריות על העולם, ואם אנחנו רוצים אנחנו ניקח חיים של מישהו אחר. ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, אפילו אשת איש. כי הם לא מרגישים אחריות, הם לא מרגישים שיש פה מישהו שאנחנו חייבים לו משהו. ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, ואז, ויאמר אדוני, לא ידון רוחי באדם לעולם בשגם ובשר, והיו ימיו 120 שנה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, עוד פעם, הפסוק נוסף, הנפילים היו בארץ בימים ההם, וגם אחריכן אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם, וילדו להם, הם הגיבורים אשר מעולם אנשי השם, והיה אדוני כי רבה רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום, וינח הם אדוני כי עשה את האדם בארץ ויתעצב לליבו וכו', ואז אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, וכו, כי ניחמתי כי עשיתי. ונוח! זה וו הניגוד, כמו, ורבקה אוהבת את יעקב, בניגוד ל"ויהיה ויצחק את עשיו כי ציד בפיו". ורבקה אוהבת את יעקב, ונוח, לעומת כל העולם, מצא חן בעיני השם. מצא חן, מצא חנינה בעיני השם. הקדוש ברוך הוא, בזכות נוח, הוא חונן את כל האדם, אבל הוא לא מקבל את שושלת קין, יותר שושלת קין נעלמת מן העולם, על אף היתרונות המיוחדים, הטכנולוגיים, החקלאיים והמוזיקליים, האומנותיים שיש בה, בשושלת המיוחדת הזאת, אבל יש בה רצח, יש בה לקיחת נשים בחמאס, באונס, ולכן רק את הנעמה, לפי חז"ל, רק את הדבר הטוב היחיד שיש בשושלת קין, אנחנו ממשיכים אותו עד ימינו אלה, וזה בעצם נוח ונעמה. מכאן, זה אומר שרק שושלת קין ממשיכה, כי היה בה את האנושיות. היה בה את האנוש, שזה האדם היחיד שקראו לו בשם, שלא לקוח מהעתק הדבק. לא לקוח משושלת קין. אתה רוצה לקרוא שם לילד שלך, אז השם שאתה תקרא לו, הוא יהיה לקוח מעולם המושגים שאתה מכיר. אתה לא תקרא לבן שלך אדריאנוס, אני מקווה, ולא יופיטר או כל מיני שמות כאלה. אתה תקרא לו בדרך כלל בשם שהוא בעולם המושגים שאתה מכיר. עולם המושגים שהכירו אנשי שט זה בני קין. איזה טכנולוגיה, איזה חורש לוטש חרושת וברזל, איזה אביקו תופס כינור ועוגב, פאר היצירה האנושית, הגזע הארי, איזה יופי! אבל אלה רוצחים, בני רוצחים. אז ברגע שהם השכילו, לפחות שיש בן אדם אחד אנוש, יש פה בן אדם אחד, יש פה איזה משהו אנושי פה, כן? אולי הם לא קראו בדיוק מילה במילה, אבל ברור שכל מי שמסתכל רואה שירד זה לקוח מירד, ומעללת זה לקוח ממחויית, במיוחד שחטא והן מתחלפות. לא צריך להגיד לכם שזה פשוט. למח זה למח, חנוך זה חנוך, מתושל מתושלך. זה ברור, אי אפשר להתבלבל בזה. התורה כאילו, זה רמז יותר מדי רבה בשבילנו, בשבילנו. אז, אבל כשהם ידעו שיש את האנושיות בעולם, אז קדוש ברוך הוא אומר, יש פה אנושיות מסוימת, יש פה אנושיות שבעצם אפשר עליה לסמוך, ומתוכה
להמשיך את העולם. ואם כבר אנחנו לוקחים משהו מקין, זה רק את הנעמה. בעצם נוח הוא התקווה של האנושות. נוח היה בעולם שלפני המבול, היה בעולם של אחרי המבול. הוא ראה את העולם כפי שהוא בסרחונו, הוא ראה את העולם בחורבנו, והוא ראה את העולם גם בתקומתו. ולכן לא ייפלא שביטויים שאנחנו נמצא בבריאת העולם בפרשת בראשית, אנחנו נמצא ביציאה מן הטבע. מפני שנוח הוא כמו אדם הראשון, מחדש. ולכן גם אנחנו לא נתפלא אם נמצא ביטויים של פרו ורבו ומילאו את הארץ ביציאה מן הטבע, בדיוק כפי שאנחנו מוצאים אצל אדם הראשון בבריאת העולם. לא ייפלא שרוח אלוקים מרחפת על פני המים, אנחנו נמצא גם את המים מיד בתחילת בריאת העולם בפעם השנייה של היציאה מן הטבע. אנחנו קודם כל זה מתחיל מהמים, ואחרי זה נראו ראשי הערים, ואחרי זה אנחנו נראה את העצים, זה ממש לפי בריאת העולם, היום הראשון, היום השני, היום השלישי, אחרי זה יוצאים מהטבע בעלי החיים והאדם, ממש בריאת העולם מספר 2 חוזרת על עצמה, התורה מראה לנו, נוח הוא ההמשך של אדם הראשון, הוא מקבל בעצם את הפריבילגיה הזאת שהוא כאילו אדם הראשון, ותסתכלו היטב בביטויים שיש ביציאה מן הטבע, אתם תראו ביטויים של בריאת העולם, אחד לאחד. זה מראה שהקדוש ברוך הוא מייעד לנוח את ה... הוא עכשיו האדם הראשון. ממנו כל בני העולם, לכן בני האדם נקראים בני נוח, אומות העולם נקראים בני נוח. מצד שני, יש גם ביטויים ביציאה מן הטבע אצל נוח, או בכלל בהקשר לנוח, שאנחנו מוצאים אותם גם אצל משה. ופה זה יהיה נקודת ביקורת על נוח. הטבע שנמצאת אצל נוח, אנחנו מוצאים טבע אצל משה. 40 יום ו-40 לילה שיש אצל נוח, 40 יום ו-40 לילה משה רבנו נמצא בהר סיני. אמחה את האדם אשר בראתי, מחה נינה בספרך אשר כתבת. ביטויים דומים, התורה לא כותבת סתם ביטויים. יש כאן רצון של התורה להשוות בין נוח למשה. ואת העליונות של משה על גבי נוח. נוח נכנס אל הטבע ולא אכפת לו מכל העולם. משה יוצא מן הטבע ששמו אותו בה, ומיד מושיע בני אדם אחרים שיש להם מצוקה. כשהקדוש ברוך הוא אומר לנוח, אמחה את האדם, נוח אומר שכוח, אין בעיה, אתה רוצה למחות את בני האדם? אני איתך. כשהקדוש ברוך הוא רוצה למחות את עם ישראל, מה משה רבנו אומר? מכני נא מעל. ואגב, המילה מכני נא היא גם כן רומזת לנוח. כי במילים מכני נא, אנחנו מוצאים, אני... מנוח. מנוח. תודה. כלומר, משה רבנו אומר, אני לא נוח, אני מנוח, אבל כשאתה אומר אמחה, כשהקדוש ברוך אומר למשה, אני חליבה חלם, אז משה רבנו אומר, טוב, ועשה אותך גוי גדול. זאת אומרת, אני אמשיך את השושלת, אז אני אנוח, נכון? כי כשמוחים את כל היקום ונוח ממשיך, זה בדיוק במילים אחרות בעם ישראל. הקדוש ברוך אומר למשה, אני אמחה את כולם ואתה ממשיך. אשר רבינו אומר, לא, אני לא חושב רק על עצמי. אני, תמחה אותי ותשאיר אותם. זה תיקון לנוח. הביטוי של טבע מופיע רק אצל נוח ואצל משה. אין מקומות אחרים שכתובים טבע. אם אתה לא קורא את זה, אם אתה לא רואה שהכתוב צועק לך את זה, כשאנחנו קוראים את התורה, אנחנו צריכים גם להסתכל טוב, להביט היטב, לשמוע טוב מה התורה רוצה מאיתנו. אז יש גם כאן את הנקודה המיוחדת. אז מצד אחד נוח ממשיך את אדם הראשון, הוא ממשיך את היקום, ממשיך את המציאות, ממשיך את בני האדם, אבל משט את האנושיות הוא לוקח. מצד שני, הוא גם דומה למשה, אבל באופוזיט. כי נוח, הביטויים של מחייה וטבע, הכל אין בעיה, אני אכנס לטבע. אבל משה רבנו אומר, אני יוצא מן הטבע, אני לא נכנס לטבע ונותן לכולם למות. אני יוצא מן הטבע כדי להציל את העולם, כדי להציל את עם ישראל. אני יוצא מן העולם, מקובל לעשות הקבלה בנוח לאברהם.
אני רוצה לעשות קצת משהו אחד שני היום. לעשות הקבלה בין נוח למשה. וזה רק לפי מה שהתורה אומרת לנו, אני לא ממציא. התורה אומרת תיבה, מים, מים, מן המים השיטיו. ונוח בתוך המים עם התיבה, אבל לא אכפת לו שהעולם ימות. ומשה רבנו יוצא מן התיבה ומציל את העולם, מחני נא מולמחה את האדם אשר בראתי. משה רבנו אומר לו, תמחה אותי. ומשה, ונוח מוכן שימחה כל העולם כולו. אז זו נקודה שנייה שרציתי לבאר פה, שאפשר לקרוא את התורה כרצף אחד, ולראות ביטויים ולבדוק אותם וללמוד מהם. התורה רוצה שאנחנו נלמד, שנעשה גזירה שווה, שנעשה היקשים, כדי שנוכל ללמוד את התכנים שהתורה רוצה להגיד לנו. אתה קורא רש"י, מאיפה רש"י לקח את זה? אתה קורא רמב"ן, אתה קורא מדרש רבה. מאיפה הם לקחו את זה? הם למדו את התורה במרחב. הם למדו את התורה באופן כללי, בצורה כללית. כשהם למדו בראשית, אז היה להם את כל התנ"ך מולם כנגד, ואז הם רואים ביטויים. ואז לומדים מזה רעיונות. אתה רואה שושלת קין, אתה רואה שושלת שת, אתה רואה פה את הקשר. מה חסר בשושלת קין? שאין אותה... מה חסר בשושלת קין שיש את זה בשת? וזה מה שגרם לשושלת שת להמשיך לחיות עד עצם היום הזה. וכן על זה הדרך. וכשאנחנו רואים את התופעה הנאצית, אנחנו רואים שגלגל חוזר בעולם. יש את כל המוטיבים של מוזיקה וטכנולוגיה, אבל אנחנו רואים שחסר את האנושיות. יש רצח בעיניים. זה קין. עכשיו, בזמן שנותר לנו, אני רוצה לדבר על החלק הנוסף שיש בפרשה. אנחנו, יש עוד המון לנו לדבר פרשת נוח. פרשת נוח פרשה מופלאה ביותר. יש את דור הפלגה שראוי לדבר עליו. אבל אנחנו נשאר קצת במבול וביציאה מהתיבה. ביציאה מהתיבה קורה דבר מאוד מעניין, מוריי ורבותיי. כאשר נוח רוצה לצאת מן התיבה, הוא שולח את העורב. הוא שולח את העורב, ואחר כך, כשהעורב לא מספק לו את האינפורמציה שהוא צריך, הוא שולח את היונה. האם זה במקרה שקודם כל נשלח העורב ואחר כך נשלח את היונה? האם זה מסמל משהו? מוריי ורבותיי, העורב והיונה מלווים אותנו לאורך ההיסטוריה כשני עופות, שני סוגים של עופות, שהם מנוגדים זה לזה. לפני שנגיע לשם, אנחנו רוצים לשאול שאלה פשוטה. קצת שאלת תם. אם נוח שולח את העורב, והיה, והמים עדיין לא קלו מעל פני הארץ, אז יש פה סכנת מוות מיידית לעורב. מי הרשה לנוח להוציא בעלי חיים מהטבעה? במיוחד, בעל חיים שאין עוד ממנו. אני מדבר על בעלי חיים טמאים. אם אתה שולח בעל חי טהור והוא מת, אז יש עוד סט של עוד שישה זוגות. בסדר. אבל אם אתה שולח בעל חיים טמא, אתה מכחיד את המין. אם נוח שולח את העורב, והוא יוצא ומת, שוקע בתוך המים. אז נשארת העורבת, איך שנקרא לזה, ואין לה בן זוג, אז מן העורבים נכחד. מי הרשה לנוח לעשות סכנת חיים כזאת מיידית? הוא רצה לקבל אינפורמציה מה קורה בחוץ, ולא קיבל על זה אישור מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תיכנס לתיבה, וכשהוא אמר לו, תצא, הוא יצא, צא מן התיבה. באמצע הוא רוצה לדעת מה קורה בחוץ, סקרנות. הקלו המים מעל הארץ, מה המצב, עוד כמה זמן נשאר. הרי המציאות בתיבה הייתה מציאות לא פשוטה בכלל. חז"ל מספרים שנוח התענה בתיבה. פגעו בו בעלי חיים בצורות שונות, הוא היה צריך להכיל אותם. לא היה פשוט. אז הוא רוצה, הסתקרן. אני אגיד את התשובה של הנציב, בהתחלה. הנציב מבולוז'ין אומר פרשנות מאוד מאוד מיוחדת. אומר הנציב מבולוז'ין, העורב והיונה הם היו חיות המחמד של נוח. הם לא היו חלק מהסט שהקדוש ברוך הוא אמר לו שבעה שבעה ושניים שניים. היו לנוח עורב ויונה פרטיים שלו, שהוא השתמש בהם. יונה למסירת מסרים ועורב לניקוי החצר מכל מיני רמסים ונבלות וכל מיני דברים כאלה. האם נשאל, מי התיר לנוח להכניס
עופות נוספים מעבר לעופות שהקדוש ברוך הוא ציווה עליו. אומר הנציב, נוח ראה בציווי אתה וכל ביתך, את, כולל גם את, ה, את החיות שלו. נניח שהיה לו איזה כלב, אז גם זה היה בתוך ביתך. אז כיוון שאלו היו עופות המחמד שלו שהוא חי עליהם, והוא רשא גם להמית אותם אם הוא רוצה. כי זה לא חלק מהסט של העופות הטמיים והטהורים. אז הוא ראה רשות לעצמו להוציא אותם. טוב. המלבי"ם אומר תשובה אחרת. המלבי"ם אומר, על פי חז"ל, שהיו שלושה ששימשו בתיבה בניגוד לציווי. כתוב שבשעה שיש צער בעולם, אסור לאדם לחיות עם אשתו, מפני שהוא צריך להשתתף בצער העולם. כשיש גם שנת בצורת, אז אסור לאדם להיות עם אשתו. זה כתוב בתורה. איפה זה כתוב? אצל יוסף. כתוב שאפרים ומנשה נולדו ליוסף, מתי? בטרם. בטרם... איך? תבוא שנת הרעב, תודה. מה זה בטרם תבוא שנת הרעב? אז לומדים מזה חז"ל, שאם ברגע שהתחילה שנת הרעב, הוא לא חי עם אשתו. היו שלושה שהפרו את הציווי ושימשו בתיבה. ושלושתם נענשו. חם, העורב והכלב. אז אם העורב שימש בתיבה, אז היו לו ביצים. העורבת הטילה ביצים. אומר נוח, אם העורבת הטילה ביצים, אז הוא מיותר כבר. יש לנו המשכיות. אז הוא ראה שאפשר לשלח אותו, לא יקרה... אם יקרה לו משהו, זה לא נורא, יש לי כבר... יש לי ביצים, יש לי עורבים בהמשך. זה עמל בימון. אבל השאלה היותר שצריך להקדים אותה, למה הוא לא שלח את היונה כבר על ההתחלה? למה הוא צריך לשלוח את העורב? העורב יצוב השור, לא הסתבך קצת, לא רצה לחזור, לא רצה להיכנס, לא רצה לצאת, חזר, ואז הוא צריך לשלוח את היונה. שלח את היונה מלכתחילה. בין לפי הנציב, בין אם נגיד שזה הייתה מהיונים האלה שהצטרכו להיכנס לתיבה, אומר הרד"ק, ופה אתם יכולים כבר להסתכל בדף שלפניכם, וישלח את העורב. וישלח את העורב או וישלח את העורב? Okay. פסוק ז'. וישלח את העורב. אוקיי. אומר הרד"ק, רבי דוד קמחי, שאנחנו רגילים לראות אותו ביותר בנביאים וכתובים, אבל יש פירוש רד"ק על התורה. אומר הרד"ק, אמר העורב, אמר מי? מי אמר? נוח. העורב אוכל בשר, וימצא נבלות האדם והבהמה. ואם יחסרו כל כך המים, שימצא נבלות שהם מושלכים בארץ, יביא בפיו שום בשר, ונדע כי חסרו המים. מדהים. אומר הינוח, היונה לא יכולה לתת לי אינדיקציה מה מצב הקרקע. רבותיי, אם אני רוצה לדעת מה מצב הקרקע, אני צריך עוף שאוכל נבלות. אם אני שולח את העורב, הוא מביא לי חתיכת סטייק מאיזה מחויאל, אז אני יודע שקלו המים לגמרי, אפשר ללכת על האדמה. לכן אני צריך עוף שאוכל נבלות. אז הוא שלח עורב כדי שהעורב יביא לו איזשהו סממן, איזושהי אינדיקציה מהשטח. אבל העורב לא עשה את זה. אז הוא אומר, טוב, נשלח את היונה. מה מהיונה אני יכול לדעת רק? עצים. את מצב המים בגובה העצים. טוב, זה משהו. אבל זה לא נותן לי אפשרות לדעת אם אפשר כבר לצאת. אז לכתחילה אני מעדיף שתשלח את העורב. כי העורב יכול לתת לי אינדיקציה, מצב הקרקע. נוח היה אדם חכם מאוד. אבל... לא נגרו, לא כלום, נשארו כאילו אותו דבר. ככה נראה. אהרון, הוא צפות.
יש גופות שצפות. ויש, אבל אם הגופות צפה, לא שנה שלמה. הוא לא יכול לקחת מלכות. זה צריך לשבת על משהו, לעמוד על משהו יציב. זה לא יצוף שנה שלמה. ולקרוע ממנה. וגם זה לא יצוף שנה שלמה, זה השקע. וגם המים היו רותחים, המים של המבון. כתוב שהם קלקלו ברותחים, והם נהנשו ברותחים. אז זה נותן לי אפשרות לדעת אם... אבל כיוון שהעורב לא עשה את שליחותו, בואו נראה. אמר, פסיק, העורב אוכל בשר וימצא נבלות האדם והבהמה, ואם אסרו כל כך המים שימצא נבלות שהם מושלכים בארץ, יביא בפיו שום בשר ונדע כי חסרו המים. הוא לא יכול לפתוח את התיבה ולהסתכל, כי אם הוא היה פותח את התיבה, התיבה הייתה מוצפת ממים, וגם אנשי התיבה היו מתים. אז צריך לעשות את זה, לפתוח את זה מלמעלה, ממש חור קטן מאוד, כדי לשלוח את העורב, וזהו. הוא שלחו ולא הביא דבר בפיו, וראהו יוצא יצא בשור, ולא הכיר ממנו דבר, כי היה נכנס בכינו, היה חוזר. ויוצא לראות אם ימצא מקום לשכנו, ושב אל כינו, וזה עשה, לבוש את המים. ואמרו בדרש דרך המליצה שלא הלך מחשד. חז"ל אומרים דבר מאוד מאוד מוזר. שלא, שהעורב, אתם יודעים מה חז"ל אומרים פה? שמותו לשתות. כן. אנחנו נדבר על זה בהמשך. מה הרעיון כאן שחז"ל רוצים לבטא? מה הרעיון שחז"ל רוצים לבטא? שחשדו מאשתו. אמר לו, אתה שונאני ורבך שונאני. תכף נראה. ובראות נוח כי לא למד מהעורב דבר, שלח את היונה. כי היונה יש בכוח הדמיון להשיב שולחה דבר. אחר שמוליכים אותה באותה דרך פעם או שתיים. יש בה גם טבע תשובה, דהיינו שהיא משיבה משהו. לשוב אל קינה, שהיא חוזרת למקומה. וכן מנהג המלאכים לגדלה בביתם ולשלחה במקומות הרחוקים וקושרים כתב בכנפיה, והיא שבה אל שולחה בכתב התשובה שקושר אותה בכנפיה. ככה היו נוהגים כבר עוד מקדם. להשתמש ביונה כיונה דואר. הרעיון כאן הוא ברור, אבל יש כאן גם סמליות בעורב וביונה, ואת הסמליות הזאת אני רוצה לבחון על פי גמרא מסכת גיטין. מה מסכת גיטין? נדלג על המלבים כי אמרנו אותו בעל פה מקודם, מי שרוצה להסתכל במלבים, יש עוד דברים מעניינים במלבים, המלבים אומר שנוח עשה כשפים על ידי העורב, וכו' וכו'. זה פחות קרוב לפשט, אז בואו נסתכל יותר בגמרא. זה שהתורה אומרת עורב ויונה, זה קוד. עורב זה קוד ויונה זה קוד. כלומר, זה שנוח שולח עורב ויונה, בהתחלה עורב ואחרי זה יונה, זה אומר שיש בשורה מסוימת של העורב ויש בשורה מסוימת של היונה. וזה קשור עד לאחרית הימים. זאת אומרת, העורב והיונה זה קשור עד לאחרית הימים, אני אסביר. אומרת הגמרא מסכת גיטין, קשיא ליה לרב איליש, אחד מהאמוראים. אני רואה שאתם מאוד עייפים, ולא מובן למה. וכי למדתם 18 שעות ברציפות גמרא בעיון, כמו מרן הרב קוק בצל, ישיבת וולוז'ין, שהיה לומד 18 שעות בעיון, כל יום. אני חושב שהתשובה שלילית, ואתם לא למדתם 18 שעות בעיון, ולכן אין שום הבנה לעייפות. הנוראה הזאת, שנובעת מחמת ואתה עייף ויגע ולא יראה אלוקים? האומנם? אומרת הגמרא, קשיא ליה לרב איליש, כתיב, אדם אחד מאלף מצאתי, ואישה בכל אלה לא מצאתי. כל שונאי מוסד הנישואין יכולים לתלות את חרבם על הפסוק הזה. איכא בנת דרב נחמן. שואל רב איליש, אבל יש את בנותיו של רב נחמן, שהיו צדיקות. מה אתה אומר לי, אישה בכל אלה לא מצאתי? בסוף התברר שהן היו מכשפות, בנותיו של רב נחמן. לצערנו הרב. אומרת הגמרא, גר מלאו מילתא ואשתביאן. בנותיו של רב נחמן נשבו לבין הגויים. ואישתא באי איהונה מבעדיו. וגם רב איליש שברו אותו הגויים. סיפור מאלף. יום אחד, אבא יד תתגבה, הוא גברה, ואבא ידע באלישנה בציפורת. היה שב ליד רב נחמן, ליד רב איליש, אדם שהיה בקיא בלשונות הציפורים. היה יודע לפענח את צפצופי הציפורים. עתה עורבה וקקר אליה.
בא עורב והתחיל לקרוא לרב יידיש, שהוא נמצא בשבי. אמר לי, לבחור הזה שיושב לידו, אורי גלר, אני יודע איך קראו לו, שידע את, את לשון הציפורים וכו'. אמר לי, מה איקה אמר? אמר לי, איליש ברח, איליש ברח. כלומר, אתה יכול עכשיו ברוך מהשבי, לא יתפסו אותך. אמר רב איליש, אורווה, שיקרא הוא, ולא סמיך נעלי. העורב שקרן, לא סומכים עליו. עד האחי, עד היונה וקקריה. שמעתי בת קול שמנהמת כיונה. אמר לי, מה איקה אמרה? אמר לי, איליש ברח, איליש ברח. אתה יכול לברוח מהשב ולא יקרה לך כלום, לא ישימו לב. אמר, כנסת ישראל כיונה מטילה. יש מקום אחר, בשבת קופלמד, ליונה עם טילה. פה זה כיונה מטילה, בסדר? שממינה מתרחש לניסה. ואכן כך היה, הוא יצא מהשבי. את ההמשך לגבי בנותיו של נחמן ומה עלה בגורלן, אתם מוזמנים לעיין בגמרא, מסכת גיטין דף מ"ה, בשקידה ובשטייגן, רציני. במילים אחרות, ישראל נמשלים ליונה. אם ישראל נמשלים ליונה, אז מי נמשל לעורב? אומות העולם. אומות העולם. אתם יכולים גם לעשות איזשהו ניסוי שאני ערכתי אותו בכמה מקומות, לא בהרבה. יונים נמשכות לבתי כנסת ועורבים נמשכים לכנסיות. גם היום. אתם יכולים ללכת בירושלים ליד כנסיות, מלא עורבים נמצאים שם. בתי כנסת, גבאים יגידו לכם שזה הבעיה של הגבאים עם הלכלוכים של היונים, אבל יונים נמשכים לבתי כנסת. אמרו לי שגם על גג, על גגו של הבגץ, יש הרבה עורבים, המון המון עורבים. מה זה אומר? אתם יכולים לקחת לבד את הנקודה. מוריי ורבותיי, היונה זה כנסת ישראל. העורב זה אומות העולם. נוח, אבי האנושות, שואל, מי יבשר את בשורת השלום לעולם? מי יבוא ויבשר? הקלו המים מעל הארץ, והקדוש ברוך הוא וכיפר את מתו עמו. מי יבשר את בשורת השלום, את בשורת הגאולה? מי יביא גאולה לעולם? אז הוא שולח את העורב. העורב הוא חשדן, הוא רשע, הוא שקרן. הוא לא מסוגל לבשר את בשורת הגאולה. למה? כי הוא חושב רק על עצמו. הזוהר הקדוש אומר שאומות העולם לגרמי הוא דאבידי. הם עושים הכל לעצמם. הם לא חושבים על אחרים. מי שחושב על עצמו לא יכול לבשר את בשורת הגאולה, כי בשורת הגאולה צריכה להיות על ידי שליח. שליח מהותו שהוא לא חושב על עצמו. הוא שייך למשלח. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. הרמב״ם אומר שאין אנו יודעים אם אליה הנביא זה אליהו הנביא. יש אומרים שזה אליהו, יש אומרים שזה נביא אחר, שנקרא אליה. ככה הרמב״ם אומר בהלכות חלקים. בין כך ובין כך אנחנו נשמח שהוא יגיע, גם אם זה לא אליהו אלא אליה, זה בסדר, אנחנו לא נברור בדיוק בציציותיו. על כל פנים, מוריי ורבותיי, היונה נשלחת ומביאה את התשובה כי היא מוכנה להתמסר עבור שולחה והיא זו שתביא גאולה לעולם. כנסת ישראל היא זו שתביא גאולה לעולם. עם ישראל הם אלה שיבואו ויראו לעולם את האמת. כפי שכתוב בספר ישעיה פרק ב' ואני מצטט. פסוק שמורי ורבי הרב דרוקמן, הוא אומר אותו בעל פה, אבל הוא מאוד מאוד אוהב אותו. אני לא זוכר אותו כל כך בעל פה, לכן אני אקרא אותו מבפנים. והיה באחרית הימים, ישעיהו בית בית, והיה באחרית הימים, נכון יהיה בית אדוני בראש הערים, ונישא מגבעות, ונהרו אליו כל הגויים. והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו,
כי מציון תצא תורה, הוא דבר אדוני בירושלים. רק מי שיכול להתמסר עבור הדבר הזה, הוא יכול להורות לכל העולם. עכשיו שימו לב דבר נפלא. רש"י אומר שכשהעורב יצא יצא ושוב וחזר, אז נוח הבין שהוא לא יכול למלא את התפקיד הזה. האם התפקיד של העורב נעלם, נגוז? התשובה היא לא. רש"י אומר בשם חז"ל שיש תפקיד לעורב. מה הוא? אליהו. איך? אליהו. שלעתיד לבוא הוא יזון את אליהו הנביא, מבשר הגאולה, הוא יעזור, רגע, הוא יעזור לאליהו הנביא. שימו לב בפסוקים שנמצאים לפניכם לכם על הפרק הזה, ותראו איך זה משלים את התמונה. ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד אל אחר, חי אדוני אלוהי ישראל אשר עמדתי לפניו ומאה שנים האלה תר נותרתי לפי דברי. ויהי דבר אדוני אליו לאמור, לך מזה ופנית לך קדמה ונסתרת בנחל קרית אשר על פני ירדן. והיה מהנחל תשתה, ואת העורבים ציוויתי לכלכלך שם. אותם עורבים, אותו עורב, שהיה אמור לתת לנוח תשובה על גאולת העולם ולא הצליח, מפני שהוא לא יכול, לא מסוגל לחשוב על אחרים חוץ מעל עצמו. זה לא מסוגל לתת בשורה לאחרים. הוא צריך לעזור למבשר הגאולה. והעורבים מביאים לו לחם ובשר בבוקר, ולחם ובשר בערב ומן הנחל ישתה. ללמדך שיש תפקיד גם לאומות העולם, אם אנחנו לוקחים את זה במטאפורה, שהעורבים זה אומות העולם, הם צריכים לבוא ולסייע פיזית לעם ישראל, כדי שעם ישראל יוכלו למלא את העולם בדעת, אז באים 10 גויים ומחזיקים בכנף איש יהודי ואומרים לו, וגם פסוק, שאני לא זוכר בדיוק את המילים בספר זכריה, את המילים המדויקות, והם אומרים לו, אנחנו איתך, אנחנו נשרת אותך, אנחנו נעשה עבורך את הכל, פיזית. כדי שאתה תוכל לשבת וללמד דעת את העולם. הוא מלאה ארץ דעת השם כמה מלאם יחסים. רבי חיים פלטיאל, רגע, רבי חיים פלטיאל, אחד מהראשונים, לומד פה במילים יבושת המים. עד יבושת המים, פירש רש"י שהיו מוכנים לשליחות אחרת של אליהו, דכתיב ועורבים מביאים וגומר, כי יבושת אותיות תשבי. בהיפוך אותיות. ללמדך שיש כאן מסר אדיר. מפאת קוצר הזמן, הייתי קורא איתכם את דברי הכוזרי של היחס בין אומות העולם לבין עם ישראל, אבל אתם תקראו את זה בוודאי אחר כך, שישראל באומות כלב באיברים. הוא רב חולאים מכולם ורב בריאות מכולם. ועם ישראל, עם סגולה, הם אלה שצריכים, הם סגולת האדם, הם אלה שצריכים לא להשמיד את העולם, כמו שקין חשב, כמו שישו חשב, כמו שהנאצים חשבו, אלא עם ישראל צריכים לתקן את העולם ולהביא את העולם למקום טוב יותר, לא להרוג בני אדם, להחיות את בני האדם על ידי מילוי העולם בדעת. וזה התפקיד של היונה, שזה עם ישראל, של כנסת ישראל, יונה אינטיגה לכנסת ישראל, היא תביא את הבשורה. והעורב, השקרן, החשדן, שאיננו יכול לחשוב על שום דבר חוץ מעצמו, וזה בעצם הנקודה שהוא חשד את נוח מאשתו. מה זה חשד את נוח מאשתו? דבר בלתי הגיוני בעליל, שיהיה איזשהו קשר מיני בין עורב לבין אדם. נקודה. הוא חושב רק על עצמו, וגם אשתו היא כביכול איזשהו חפץ שהוא משתמש בה, והוא פחד על זה, על עצמו, על ה... נקרא לזה, על כל הדברים שהוא רוצה אותם עבור עצמו. לכן הוא לא יכל למלא את השליחות, הוא לא מסוגל למלא שליחות, כי הוא לא יכל לרגע לצאת מהארבע אמות של עצמו. זה לגרמי יהודי אבי, וזה אומות העולם, שהם לא יכולים לחשוב, הם לא יכולים לתת את הבשורה. לכן הוא שלח את העורב, אומות העולם מנסים להציל את העולם, מנסים למצוא את המתכון להצלת העולם, אולי איזה קומוניזם יציל את העולם, אולי הקפיטליזם יציל את העולם, אולי הסוציאליזם יציל את העולם, אולי הנאציזם יציל את העולם, אולי כל האיזמים למיניהם יצילו את העולם.
בסוף הוא חוזר בבושת פנים אל נוח, ואז הוא שולח את היונה, והיונה שמתייסרת, שחובה בשרה את הצער, אבל בסופו של דבר היונה שזה עם ישראל, הם אלה שבסוף יראו לעולם ויראינו מדרכה ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה, הוא דבר אדוני מירושלים. שבת שלום.